יפה, שאלה. כל אחד בעצם יכול לקבל, להרוויח כסף מיוטיוב לצורך העניין? איך זה עובד? כאילו, מה בעצם תנאי הסף? יוטיוב בשנה שעברה... וכמה מקבלים? רב רבה, כמה מקבלים כסף מיוטיוב? אתה יודע, אנשים כאילו, כמה מקבלים על השמעה? כמה זה? קצת, טיפה. אוקיי, מה, איך בערך? תן לי סדר גודל, בערך פלוס מינוס. סדר גודל הם מדברים על משהו כמו 100 דולר ל-100,000 צפיות. 100 דולר ל-100,000 צפיות, אוקיי. וכל אחד יכול בעצם לקבל את זה, או שיש איזושהי הגבלה של סאבים? ההגבלה התחילה, הרקע לזה הוא מעניין, עד שנה שעברה בעיקרון כל אחד, כל אומן יכול בגדול לעשות בערוץ של עצמו את המוניטציה, אבל... איך, כל אחד, גם אם הוא לא רשום בצורך העניין בפיל? גם אם הוא לא רשום בפיל, יכול היה להתחבר לחשבון שהוא של AdSense, לסנכן את הערוץ שלו, להגיד כן, אני רוצה להפעיל מודעות שלי, ולהגדיר אצלו שדרך הכרטיס אשראי הוא מקבל על פרסומות, זה בגדול מה שהיה. אוקיי. זה אפשרי. אמרתי, ההבדל הוא בעצם גם אחוזים פחות או פן, יוטיוב משלמים לו הרבה פחות, וגם אין לו את הכלי הזה שיש לי, שזה ה-Content ID, שמאפשר לי לתפוס בכל הערוצים את המוזיקה, שלא הוא יכול רק בערוץ של עצמו לעשות את זה, אבל החל משנה שעברה זה נהיה עוד יותר קשה. היה סיפור באנגליה שבו פרסום חברות גדולות, התחילו לראות פרסמות שלהם על קווי סרטונים של אייזיס, של דאש. של מה? של מה? איזה סרטונים? של דאש. אה, של דאש, וואלה. כן. איזה דאש, זה כזה 2016 דאש כבר. קרטו את הראש של עצמם, נראה לי. זה המשיך לטובת הכנסות מיוטיוב, הם המשיכו כנראה לעבוד. היה כל מיני כאלה שניהלו רשתות מרובות ערוצים בעצם. על אותו סגנון של הפיל ביי בעיקרון. עשו כל מיני, צירפו כל מיני ערוצים קטנים כאלה, שהערוץ הזה לא בו שום דבר, חוץ מסגנון של עריפת ראשים, אלימות, דברים בסגנון הזה. והיה רעש תקשורתי מטורף באנגליה, איך יכול להיות שקוקה קולה מפרסמים על סרטון כזה. מפרסמים, קפצו על יוטיוב, אמרו להם, לא שאתם עוצרים, אנחנו עוצרים לכם את כל... אז הדרך שלי להתמודד עם זה הייתה, שמעכשיו ערוץ שאין לו 1,000 מנויים, ו-80,000 צפיות בשנה האחרונה, לא מקבל מוניטיזציה. עכשיו, להם זה רף יחסית נמוך, באנגליה, לאומנים, בארצות הברית, בארץ, כן. מה שקרה הוא ש-90% מהאומנים הלא מייג'ורים, איבדו את המוניטיזציה שלהם. כי כבר לא עומדים בתנאי הסף, להגיע עוד ל-80,000 צפיות, אתה עושה איזה קמפיין, אתה מעלה סרטונים, אחד מהם מצליח וזה, להגיע ל-1,000 מנויים זה יותר קשה. עכשיו, זה תקף גם לערוצים שהם אצלנו, כי הם עשו את זה גם למי שהם... הכוונה שלהם היה דווקא לטפל בכאלה שמחזיקים הרבה ערוצים והחזיקו ערוצים בסגנון הזה. ואנחנו ופרטנרים מוזיקליים אחרים בישראל נדפקו מהסיפור הזה. אבל מה שקורה היום, היום כשיש לי ערוץ כזה שלומד בתנאי הסף, אני כן שם עליו את הבעלות שלי. דרך אגב, כל מיני כאלה ששאלו ואמרו, פתאום קיבלתי ידיעה על תביעה על זכויות יוצרים, אני לא יודע מה זה, השיר הזה שלי. אני אסביר פה משהו, כששמים פרסומת, מפעילים מוניטיזציה על שיר, כשפרטנר שם מוניטיזציה על שיר, האומן יקבל הודעה בעברית לצערי, זה בעייתי באנגלית, זה נקרא copyright claim. כן, זה תמיד הודעה כזאת מלחיצה. שזה, בדיוק, באנגלית זה copyright claim, זה כאילו שאל על זכויות יוצרים בעצם שאומרים, אין לך מה לדאוג, ייתכן ויוצאו פרסומות על גבי הסרטון של האנגלית, זה תביעה. עכשיו, אני שלחתי נוסח כבר לפני שנתיים לחברים שלנו ביוטיוב ואמרתי, תשנו את זה, כי אני רואה הרבה אנשים שמורדים בסרטונים שלהם. כן. כי פתאום מקבלים הודעה כזה. זה לא רק הם. הבעיה היותר גדולה היא ש-UGC, שזה User Generated Content, עם סתם שמעלים עכשיו שירים, מעלים איזה סרטון, שים בשיר ברקע, כמו שעליו פרסמות ואומן תקבל את הכסף, אז פתאום הבן אדם הזה מקבל הודעה, תביעה על זכויות יוצרים, תביעה טק מוריד את הסרטון. במקום שזה יישאר באוויר, והאומן ימשיך להרוויח. כן. טים, והאומן גם צריך לרצות שהעוד אנשים יעלו סיפור. לא מדבר על פיראטים. מי שמלא עכשיו את הקליפ שלך במקום אחר שהוא לא ערוץ שלך, וידפוק לך את הצביעות. השיר שלך הפך להיות פיראט. וילדים רוקדים איתו, ומשפחה שמה אותו באירוע שלה. אבל רגע, אם השיר שלך הפך להיות, אם השיר שלך הפך להיות ויראלי, ואין לך 100 מנויים, סליחה, 1,000 מנויים, אתה לא תראה, בעצם אתה... רק נבהיר את זה, אתה יודע, הרבה מאוד שואלים, כאילו, אתה בעצם, בוא נסכם את זה, אתה יכול בעצם לצורך העניין להתחיל להרוויח כסף מיוטיוב, רק כשיש לך מעל 1,000 רשומים לעמוד, זה בעצם, זה אם השיר שלך נהיה ויראלי ויש לו, ויש לך 400 עוקבים, מה קורה עם זה הלאה? לא, כלום? לא מספיק. לא מספיק, אז רק בעצם, רק 1,000. יכול להיות שיהיה לך 1,500,000, ההבדל הוא כן, כשאתה עובר דרכי, דרך פרטנר, ואני טוען לבעלות על סרטון, אז הוא עובר לבדיקה ידנית. יוטיוב בשנה שעברה, שחו איזה 3,000 הודים,
שיושבים היום ועוברים ממש ידני סרטון סרטון, ברגע שפרטנר שם בעלות על הסרטון, אז הם מייבים לבדוק אותה ידנית ולראות שמדובר במשהו שלא... פרטנר שותף, אתה מתכוון, לא פרטנר החברה. פרטנר, אגב, נהיה שותף כמוני בעצם, שותף שהוא שיש לו חוזה ישיר מול יוטיוב. לא עכשיו מישהו עצמאי, נגיד, פן בעצמו. פן אחר, זה שלא ופחות, אבל הבקשות עוברות לבדיקה ידנית שזה מגיע מפרטנר של יוטיוב, כמוני. אגב, תגיד רגע, אז באמת, יכול להיות שהערוץ והשיר יקבל פרסמות, גם אם הערוץ עדיין לא מגיע, לא מגיע. זה החוק מותקף. אם שיר הוא ויראלי, הבעיה יותר גדולה כשאתה לא נמצא דרך פרטנר כמו הפרטנר. כי אז באמת הרבה מאוד אנשים יעלו את השיר שלך וישתמשו בו בכל מיני. אתה תראה כסף רק על מה שבערוץ שלך, גם אם הערוץ שלך עומד בתנאי הסף, אם אתה לא עובר דרך מי שיש לו את הכלי הזה שנקרא קונטנט ID, שמזהה את השיר שלך בכל רחבי יוטיוב, אתה תראה כסף תמיד רק על הערוץ שלך. כן, ברגע שהשיר שלך ישתמשו בו גם במידון סרטונים, אוטומטית, אני לא צריך לבוא ולסמן להם ידביל, אני גם לא צריך שנרשמו את שם השיר שלך בתיאור הסרטון, האודיו מזהה את המיקום שלו וכל... אתה שם לו פרסמות והכסף הולך אליי ודרך. יפה, אז אחלה רשת הגנה, זה טוב, חשוב. כן, חשוב. זה הדרך לשלוט היום בעצם בכל מה שקורה ביוטיוב, גם מבחינת שכירות וגם מבחינת הכנסות.